ערב טוב ושלום רב לכם. מעשה באדם שהחליט לא עלינו לשים קץ לחייו. קשר עצמו לפסי הרכבת והמתין. המתין, המתין, עד שמת, לבסוף, מרעב. הלצה זו הפיינה בשעתו את רכבת העמק הידועה, שעל נושאיה נאסר כידוע לכתוף פרחים בשעת הנסיעה. כדי כך הייתה מידת התחכום הטכנולוגי של אותה רכבת. ומה שהיה נכון אז לרכבת העמקים, הולך ומתעמת ברוב אבונותינו ברכבת ישראל של ימינו. בעוד שברוב מדינות העולם חוזרים אל הרכבת ובמהירות של 250 קילומטרים לשעה, אצלנו חוזרת ועולה השאלה, רכבת ישראל למה ובכמה? האזרח סיבסד אותה בשנה שעברה בשלושה מיליארדים ורבע שקל, וככל שהפסדיה הגדלים, מספר נוסעיה הולך וקטן, וחבל. הרכבת הייתה יכולה להקל מאוד על הצפיפות בדרכים, ולאפשר הסעה מהירה ונוחה בפרברים הסוענים של הערים הגדולות. היא חיונית מעין כמותה בהובלת מטענים בתפזורת, בהשוואה למסעית היקרה, המכפילה ומשלשת את עלות הייצוא של הפוספטים והאשלג, למשל. רכבת לאילת במצב הכלכלי הנוכחי בגדר חלום רחוק, אבל יש תחומים ואזורים כמו למשל הקריות במפרץ חיפה, שבהשקעה מועטת יחסית יכולה הרכבת להושיע. בטכנולוגיה יפנית, למשל, ניתן היה לחשוב על נסיעה בת חצי שעה ממרכז תל אביב למרכז ירושלים. לכל אלה דרוש אומנם תקציב, אבל כפי שנראה הערב לא תמיד תקציב גדול. מה שדרוש יותר הוא דמיון, העזה וכושר החלטה. לאלה צריך עוד להמתין, ובינתיים המקום היחיד שבו טסה הרכבת הוא בשיר הילדים הידוע ששמו מתנוסס על כתבת מבט שני הערב, כתבתו של עמוס כרמלי. אנחנו נוסעים, זה לוקח 3/4 שעה, פה ברכבת לוקח 15 שעה, 12 דקות, אנחנו מגיעים למקום שלנו. יותר ביזול, יותר נוח. יותר נוח, יותר חברתית, זאת אומרת. 3 מיליון נוסעים מסיעה רכבת ישראל בשנה החולפת. רובם בקו חיפה תל אביב. 7.5% יותר מהשנה הקודמת. אפשר ביטוי למצב הכלכלי. יותר ויותר מבטרים על נסיעות ארוכות ברכב פרטי. מה לא טוב? חסר הרציף פאזלית, זה לא טוב. וגם כן, לא כל הרכבת עומד פאזלית, זה גם כן לא טוב. אבל גרופר סידר את זה, לא? לא. אצלו לי אין כוח של דבר כזה. עשיתי הרבה פעמים תלונות. כבר ברכבת, מבחיפה, גם בתל אביב, זה מעשר עושה כמה שינויים, הם מהתשובה, אין לנו כסף. אתה מפריע פה בשיחה. בבקשה. גם גרופר לא עזר. אין רציף, ובעתלית עדיין יורדים מהרכבת בסולם. על כל שקל שהרכבת גובה בכרטיס הנסיעה, היא מוציאה שקל ו-80 אגורות. הממשלה דורשת לשמור על מחירי נסיעה נמוכים, והרכבת משלמת את המחיר. היא מפסידה חצי דולר על כל נוסע. 35 שנה אני עובד. מה מעניין בזה? יש לי סיפור בעבודה, אני נהנה מזה. אוהב לעבוד, ללכת, לעבוד. לא אוהב לעבוד ככה, לשבת על זה. אוהב ללכת ולבוא, לעלות, לרדת, לסגור דלתות ולהחליט. זה לא משעמם כל יום לנסוע באותו קו? לא, לא משעמם. דווקא אני מסות, לא משעמם. זול יותר ברכבת, יותר חברותי, וגם הרפתקאות מזמנת לעתים הנסיעה. סחב לי את הפיק שלי. הוא מנצל את זה למה?
נוסע סרבן שלא קנה כרטיס בקופה מסרב לשלם לקונדוקטור את תוספת הקנס 220 שקלים. אז אתה מזל זה עוד בצולדר מנשת. אביר, תביר לכרטיס. טוב. איפה הפקח? כן. עוצרים את הרכבת, מזמינים משטרה, נפתחת חקירה במקום והולכים למסור עדות. הנוסעים בינתיים יחכו. 20 דקות תמתין הרכבת. כשתושלם החקירה, תצא לדרכה. מה הפעולה הזו עושה? את האות לרכבת שהנהג יכול לנסוע. בפעם האחרונה השקיעה הרכבת בשירות לנוסעים לפני 7 שנים. היא רכשה אז 8 קרונות באנגליה, יד שנייה. לכל רכבת צרפה קרון אחד כזה, קרון מיוחד. גם מחיר מיוחד. שיא השכלול בו מעבר תלוי. המעבררים לא חוללו את המהפך במספר הנוסעים. נוסעים לא מתעניינים. נוסעים? מתעניינים. הקרונות ישנים והבחורים ברכבות. אומרים, אף פעם לא הרכבת הגיעה בזמן. פעם מסילה לא בסדר, פעם ירד קרוב, פעם... זה קורה, ברגל גם כן קורה. כרמת השירות שרכבת ישראל מסוגלת לתת, היא רמת שירות יורדת. אנחנו משתמשים במסילה חד-נתיבית, כלומר רק קו אחד, כאשר הקרונות שאנחנו משתמשים בהן הן קרונות בני 25 שנה ומעלה, ואנחנו לא מסוגלים לתת שירות אשר מתחרה באמצעים החליפיים. למען האוטובוסים בנו כבישים, בנו אוטוסטרדות, נתנו הלוואות להחליף את המשק, ולכן לא נוסעים איתנו. אלה אינם תצלומים מראשית המאה. הם צולמו בימים אלה ממש. בבתי המלאכה של הרכבת מחממים על פחמים קפיץ רכבת שניזוק. רתחות אלקטרוניות עדיין לא הגיעו לכאן. כשהתלהט הקפיץ, הוא יועמס על עגלה שכמותה רואים רק בסרטים. בבתי המלאכה של הרכבת עובדים בכלי עבודה מהמאה הקודמת, במחרטות שנבנו ב-1920. איך זה לעבוד עם ציוד כל כך ישן? ציוד ישן אפשר לעבוד. בטח עם ציוד חדש יותר טוב לעבוד. למה אתם עובדים עם ציוד כזה ישן? מה? למה אתם עובדים עם ציוד כזה ישן? אין כסף. לא היה השקעה ברכבת. וכתוצאה מכך אנחנו קצת מפגרים. בשנים האחרונים השקיעו קצת כסף ברכישת ציוד חדש. אבל לפי דעתי זה עוד לא מספיק. באמת יש חלק מהציוד שהוא מיועד למוזיאום. למוזיאום של הרכבת שלנו. נחת מוציא את היד מהקטר ולוקח מתקן כזה שקוראים לזה שרביט. לרכבת מוזיאום בחיפה. המוזיאום סוקר את תולדות 100 שנות הרכבת בארץ ישראל. כאן מציגים ציוד שהשתמשו בו בתקופה העות'מאנית ובתקופת המנדט. זה חשוב מה שבפנים נמצא. בפנים נמצא שרביט. שרביט שהוא נותן זכות לנהג לתפיסת קטע, וזה נותן את הביטחון שרק רכבת זו היחידה שבידי נהג נמצאת השרביט, היא יכולה למצוא בקטע. בעידן האלקטרוניקה, המחשבים והרובוטים, ברכבת ישראל השרביט אינו רק מוצג מוזיאון. עד היום משמש השרביט אישור לנהג הקטר כי קטע המסילה הבא פנוי לנסיעה. בלי שרביט, הנסיעה אסורה. רכבת פריז לאון, המהירה ברכבות העולם, נחנכה לפני 4 שנים, 270 קילומטר בשעה. ביפן, רכבות של 230 קילומטר בשעה. בגרמניה, בונים רכבת ל-300 קילומטר בשעה. בכל העולם, רנסנס של רכבות. חוזרים למסילה, עם ציוד ממוחשב, מתוחכם.
ובישראל, בתחנת קישון, ליד מתקן מראשית המאה, מנסה שלמה זוהר, מנהל התחנה, להסביר מהן הפעולות שעליו לעשות כדי לשחרר שרביט לרכבת הבאה, ולהודיע על כך לתחנה הקרובה. נתתי למוצקין דרך עכשיו, תסתכלו. עכשיו אני קורא לו למתקן ארבע, אני נותן לו שהוא יהיה מוכן לו. הוא ענה לי ארבע, ועכשיו אני מסובב ונותן לו זרם. אותו הזרם מה שאני קיבלתי מצומת זרום, תסתכל, הוא ממחת מתחילה לחזור חזרה, סימן שהוא עוד שישרית. מסובך עבודה, זה? קצת מסובך, צריך לזכור כל פעולה מה שעושים. אם אנחנו שוכחים פרט קטן, אז יכולים לסבך את הכל, אז חייבים ללכת הכל לפי הסדר. תחנת הרכבת בירושלים, התחנה הראשונה בארץ ישראל שאליה הגיעה רכבת. ב-26 בספטמבר 1892 נחנכה מסילת יפו ירושלים, רכבת ראשונה בארץ ישראל. רק 10 שנים אחר כך באה רכבת העמק המפורסמת, רכבת שעל אודותיה נרקמו סיפורים כה רבים, סיפורי פולקלור הקשורים בתולדות הרכבת בארץ ישראל ובתולדות ההתיישבות הציונית בעמק ישראל. אומרים כי הגרמנים יזמו את הרכבת, הטורקים בנו אותה, האנגלים השתמשו בה והישראלים שכחו אותה. רכבת הילדים, כך נראית רכבת ירושלים בימים אלה בחופשת הקיץ. אני אומרת שלי יש 6 ילדים, והבילוי היחיד שאני יכולה היום להרשות לעצמי עם הילדים זה רכבת. לנסוע איתם ברכבת לתל אביב או לחיפה ולחזור, זה הבילוי היחיד שאני יכולה להרשות לעצמי. לונה פארק, שעשוע לילדים, לא עוד אמצעי תעבורה לשפלה. כשתגיע הרכבת לבית שמש, ימהרו הילדים והוריהם לפנותה, לעלות במפגש הרכבות על הרכבת שבאה מהשפלה, חזרה לירושלים. את מספר הנוסעים שימשיכו ברכבת מירושלים לשפלה לתחנת תל אביב דרום אפשר לספור על אצבעות יד אחת. 1, 2, 3, 4. מה קורה בתחנה? מת! הנה, עכשיו, ברכבת בשעה 9:22, הוצאתי קטר, אני יושב ככה בחיבוק ידיים, עד בערך 1:30 אחר הצהריים. אז בא לי קרונית מנוע שמובילה פועלים ובודקים את הקו. לאחר מכן אני צריך לחכות עד שעה 3, שהקטר ששלחתי אותו ב-10 יחזור כדי שהרכבת תצא ב-4, וגמרתי את הסיפור להיום. עובדים פה 2 אנשים מוגבלים מבחינה רפואית, וזהו. מה עושים כל היום? מה עושים כל היום? בוא אני אראה לך במשרד מה אני עושה, משחק. מתקן רדיו, מתקן מזלק חשמלי, כדי להעביר את הזמן, מה יש לי לעשות? לפעמים לוקח ספר, קורא, זה מה שיש לי לעשות. $2.5 מיליון השקיעה המדינה ב-1970 בתחנת תל אביב דרום. תחנת רפאים, חנויות סגורות, אשנבי קופה מוגפים. במקום 22 רכבות, 2 רכבות ביום בלבד. כמה נוסעים עוברים כאן בתחנה ביום? היום? במצב של היום? תאמין לי, אני אביא מונית, עוד יישאר לי מקום. מונית, יישאר לי מקום. הטלפונים שאני צריך להעביר מאחד לשני, כדי להודיע לו שהרכבת יצאה, אני מודיע לחיפה, לפיקוד בחיפה, שהוא שולט על כל הרכבת בארץ. שאני צריך להודיע לו שהוא ידע איפה יצא. אז רק הטלפונים עולה לי יותר מה שאני מפעיל את הרכבת. אני לא מדבר כבר על הנסיעה, שאפילו את המים שהקטר צורך, זה לא מכסה. את המים שהקטר צורך, אני לא מדבר על דלק. למה מפסיקים את התחנה הזו? אני לא יודע.
ברגע שקברניטי המדינה והעיר תל אביב לא הבינו את תפקידיה של רכבת, ולא הבינו שמקום הרכבות זה במרכזי הערים, ואם היא מפריעה למישהו, צריך ליצור או מערכת דו-מפלסית של קשרים, או מערכת מנהרות לכניסה אל תוך העיר, ובמקום זה זרקו אותה מחוץ לעיר, כך היא נראית. תחנת קריית מוצקין, דוגמה אפשרית לרכבת פרברים. רכבת שתוכל לשחרר לחצי תנועה בעיר סוענת. שלום אדוני, אתה נוסע הרבה ברכבת? לא, תמיד נוסע. מה אתה אומר על הנסיעה ברכבת? נורא, היו יותר רכבות במשך היום, היינו נוסעים. יש מה התנועה? מה את אומרת על הרכבת? פנטסטי. בפירוש פנטסטי. רכבת זה דבר נהדר. מה פנטסטי? מה טוב כבר? זה נוח. אין לך את האמצעי תחבורה כמו באוטובוס, שאתה צריך לנסוע דרך המפרץ שעתיים, שלוש שעות. 56,000 כלי רכב עוברים בצומת וולקן במפרץ חיפה מ-6 בבוקר עד 6 בערב. 36,000 כלי רכב פרטיים, 2,000 אוטובוסים, השאר מסעיות, טנדרים ומוניות. בשעות השיא, בבוקר ואחר הצהריים, פקקים מתישים. בזבוז דלק, בזבוז זמן. נסיעה ברכב מנהריה לחיפה בשעות השיא נמשכת יותר משעה. רכבת עושה את המרחק בחצי שעה. היום נוסעות בקו נהריה חיפה 5 רכבות בלבד. הגדלת מספרן ל-14 תגדיל את מספר הנוסעים מ-2,000 ל-18,000. תוריד 6,000 מכוניות מהכביש ותחסוך 41 מיליון דולר בשנה על דלק בלבד. ראשון, כמעט שאין מקום לעמוד, כלומר לשבת, כלומר עמוסה מהרגע שיוצאת בנהריה. ומאקו ועד לקריות, אנשים עומדים כבר מקומות, כלומר, מלאים, ואחר כך אין מקומות ישיבה בכלל בקריות. כל המעברים שאפשר עומד כעת, הם עמוסים באנשים, ואני חושב שזו גם סכנה לרכב ולנוסע הרכבת, שהיא כל כך עמוסה. ההשקעה הנדרשת להגדלת תדירות הרכבות, 6 מיליון דולר. ועדה בין משרדית המליצה עוד ב-1970 לעשות זאת. שום דבר לא קרה. כשם שלא קרה דבר, ברכבת הפרברים שתוכננה בגוש דן, ואשר עשויה הייתה לחולל מהפכה בתנאי התעבורה בגוש הגדול והצפוף במדינה. הנושא של רכבות פרברים איננו באחריות הרכבת. זה אחד הנושאים שבניגוד לאחרים אפילו לא נקבעה אחריות לנושא הזה. אני מצטער לומר זאת. אני המלצתי לפתח את רכבת פרברית חיפה בעדיפות עליונה. ולקחת אותה כדוגמה ניסיונית להפעלת מערכת פרברית. איפה זה אומר? ולמה? מפני שעל הפרברית חיפה שאנחנו קוראים לה, שהיא מסילת ברזל מחיפה, דרך הקריות, במרכזי הקריות, דרך עכו ונהריה, אנחנו מפעילים מסילה משופרת, ואנחנו מסוגלים במסילה הזאת, שהיא תחליף לכביש העמוס, אחד העמוסים במדינה, להפעיל תוך תקופת זמן קצרה מאוד, בהשקעה קטנה מאוד של כ-6 מיליון דולר בלבד, להפעיל מערכת פרברית. גם כאן חסרה לי החלטה, רק החלטה. תחנת הרכבת בלוד היום תחנת רפאים. פעם צומת רכבות בינלאומי. עורק תחבורה ראשי לרכבות הארץ ישראליות. גבייתה מסמלת את מה שקרה לרכבת ישראל. תקופה היא, אפשר להגיד, ביממה עברו מאות קרונות. הלכו ריקים לאזור הדרום וחזרו מלאים לכיוון לנמל חיפה. נוסף על זה, אז בזמנו היה גם הובלת מחצבים וגם דלק, מלט, תבואה בתפזורת. היום נשאר לנו אמנם, רק החול הזה שנשאר לנו, מזה אנחנו מתפרנשים, ואם חש וחלילה גם החול יריד לנו, אז אנחנו כבר אין לנו מה לעשות ברכבת. החול הזה, הפוספטים והאשלג, עיקר ייצואה של מדינת ישראל. 4 מיליון טונות פוספטים והאשלג מובילה הרכבת בשנה. 381 מיליון דולר הכנסות המדינה מייצוא זה. הפוספטים והאשלג הם יותר משני שלישים מכמות המטענים שהרכבת מובילה. ישראל נמצאת בתחתית הסולם ברשימת המדינות המשתמשות ברכבות להובלת מטענים. אף שעלות ההובלה ברכבת היא חמישית מעלות ההובלה במסעית, ישראל מובילה רק
מן הכמות שאני... אורח דומה על ידי הים התיכון.